שלום, שלום, מרחבה. האורחת שלי השבוע בשיחה אישית נולדה בווילנה להורים ניצולי שואה והיא דוברת רוסית. אבא שלה בא ממשפחה חרדית, עזב את האמונה בטענה שאלוהים נטש אותנו, והפך לאתאיסט עיקש. אימא שלה עזרה לניצולי שואה רבים לחפש את קרוביהם. היא הייתה מורה לחינוך מיוחד וגם המנכ"לית הראשונה של ארגון בצלם. לימים הבן שלה התגייס כלוחם לצה"ל. בשנת 1984, נסגר בית הקולנוע האהוב עליה בפתח תקווה בימי שבת, והיא ארגנה הפגנות מול הפגנות החרדים מבני ברק. שולמות טלוני הגשה אליה והציעה לה להיכנס לפוליטיקה. את ערב הבחירות האחרון היא מגדירה בתור האירוע הקשה בחיי הפוליטיים, כמו שראיתם השבוע איתי בשיחה אישית, נשיאת מכון זולת לשוויון זכויות אדם ויושבת ראש מרץ לשעבר, זהבה גלאון. רוצה להתחיל דווקא עם העניין של הקולנוע? את חובבת קולנוע? כן, אני פרקית של קולנוע. באמת? ממש. גם פסח וגם אני. את יודעת, פעם לא היה נטפליקס, לא היו סדרות. היום אני בקושי יוצאת מהבית, הכל בטלוויזיה, זאת אומרת, בסדרות. אבל אז מה היה לנו לעשות בפתח תקווה? מה יכולנו לעשות? אנחנו אוהבים קולנוע, אני אוהבת קולנוע בכלל, קולנוע תהודי, וככה התחלתי בעצם. מה, מה, מה בעצם מושך אותך דווקא במדיום הזה של הקולנוע? אני חושבת שזה סוג של בריחה, נראה לי, את יודעת, mm -hmm. כל מה שאני לא... אני מוכנה לראות הכל, דרך אגב, סרטים ליגה א' וסרטים פחות מליגה א'. זה סוג של בריכה, את רואה צרות של אחרים, את רואה מקומות אחרים. אני אוהבת את זה, זה עושה לי שקט נפשי, זה... אני יכולה... כשהייתי בכנסת, הייתי בימים מוטרפים, מוטרפים, הייתי חוזרת, רואה איזה סרט, או הולכת לקולנוע. זה נותן לי איזו פרספקטיבה אחרת לחיים. איזה סרט את יכולה להגיד שהשאיר עלייך חותם מאוד גדול? תראי, בסרטים הרומנטיים, אם אני אגיד את זה, אז זה היה, לפני הרבה שנים נפרדנו כך, זה היה עם ברברה סטרייסן ורוברט רדפורד. אני אוהבת את זה, הוא אוהב אותה, הוא אוהב אותו, זה לא הולך, בסוף הם מתחתנים, הם אוהבים. כמובן, הצגת הקולנוע האחרונה, או איך שלא קראו לזה, סינמה פרדיס, או כל הסרטים האלה. אבל אני אוהבת, תני לי גם ערבונים, תני לי שקטים. אמרתי, אם היא אומרת לי עכשיו ריקוד מושחת נגיד, אני נופלת מהכיסא. אני אוהבת גם, אהבתי את ג'ונדרה דרבולטה. למה לא? כאילו, אני אוהבת, אני אוהבת סרטים מכל מיני סוגים. אני אוהבת את הקולנוע הדוקומנטרי, אבל אני אוהבת סרטים מכל מיני סוגים. כאילו, אני לא... אני לא יודעת, פיינשמקר ראיתי סרטים, ותמיד פסח צוחק עליהם, עוד פעם את רואה איזו סדרה רומנטית. כן, אני אוהבת את זה. עד כמה, כמה בעצם, את יודעת, גם מתוקף תפקידך והדברים שהלכת אליהם והכיוונים שהלכת אליהם והתעסקת איתם, עד כמה נגיד, לשבת נגיד, לראות סרטים עם הילדים שלך, בטח היו אמורים לך להגיד, וואי, בטח מה זה מבאס לראות איתך סרט, כי את בטח אומרת, לא, למה מייצגים את האישה ככה ולמה זה, או שזה כאילו כשאת מגיעה למדיום הזה, את מנתקת את עצמך לחלוטין מאיך... הדברים מוצגים או צריכים להיות מוצגים. לא, לא לחלוטין. זה שהילדים שלהם מתבאסים ממני, זה נכון. הם אומרים לי, טוב, תרגיעי, פחות או יותר זה מה שהם אומרים לי. אבל זה אני, זה בהחלט... אני, אני אישה ביקורתית, מה אני יכולה לעשות? אז אני לא משתגעת על זה שנשים מוצגות כקורבן. את יודעת, כולנו, כשראינו את אישה יפה, רק לצורך השאלה שלך עם ג'וליה רוברט, עפנו עליה, כי היא הכי יפה שהיא. ברור. יש. אבל אם אנחנו, מה, אנחנו אוהבים את זה? לימים. נכון, גם לימים שאת מפתחת הודעה פוליטית ואת מפתחת הודעה אישית, ובעיקר אני, אני גם פמיניסטית, כאילו, מה, אני אוהבת שאישה היא זונה או שאישה בזנות? אני לא אוהבת את זה. אז את יודעת, זה מסוג הדברים שגם את מנסה להחדיר לילדים שלך, וזה להגיד לך שתמיד הם אהבו שאני, היה לי אימא טוחנת, תרגים, בסדר. אבל בסוף זה מחלחל, תשמעי. אז, לא אז, אז באמת, תראי, בסוף יש לך בית פוליטי, אני מניחה שזה מחלחל נכון. גם, חלחל נכון, גם לילדים. נכון. כשאת בעצם אה, לוקחת על עצמך את התפקיד הזה של הלוחמת הפמיניסטית, זאת שבעצם מקימה שדולות נשים ו ונלחמת למען זכויות נשים, עד כמה זה בעצם באמת אה, מחלחל בבית? עד כמה זה... תראי, אני... קשה לי להפריד את זה. אני לא יודעת... על בית אחר. זאת אומרת, הבית שלי כנראה בתוקף מה שעשיתי. זה לא שאני לקחתי על עצמי את התפקיד. אני כל פעם התגלגלתי מתפקיד לתפקיד. זאת אומרת, כל פעם עוד משהו עצבן אותי ועוד משהו עצבן אותי. אז זה עצבן את הבית, אז הבית גיבה אותי. כי היו איומים קשים, את יודעת, היו ימים שהיו בו פיגועים וטרור, והיו לנו קללות ואיומים. הילדים שלי לא מכירים משהו אחר. אני חושבת שלא הייתי יכולה לעשות את זה בלי הבית הזה. כי כולנו היינו מגויסים לזה. זאת אומרת, הבית שלי האמין בזה, הבית שלי... פסח, והילדים שלי, הם כאילו גיבו אותי, אז אני, אני לא חושבת שא', לא הייתי יכולה לעשות את זה אם לא היה את זה. ו, וגם הילדים שלי לא תמיד זרמו איתי, אני חושבת, את יודעת, היה להם את השכל שלהם, בסוף זה מחלחל. אני גם אף פעם לא ראיתי את עצמי מחנכת אותם או מטיפה להם, גם לא בדיוק הייתי בראש שלהם, זכקו כדורגל או מחשבים או משהו כזה, אבל הם היו שם, גדלנו ביחד, אז הם שמעו, אז אי אפשר, אני לא יודעת. <laughs> בסוף הם <laughs> הפנימו, <laughs> <הוא. laughs> <laughs> את יודעת, עד כמה? אפשר להגיד, את דמות אחרת היית בפוליטיקה. היא, היא דמות שעוררה הרבה מאוד מחלוקת, פרובוקציות, לא, מדי פ... לא, לא, לא מעט, ויש שיגידו גם, וואי, זהבה, היא מעצבנת. חבל על הזמן. <ש> <ש> עד כמה התואר הזה, זהבה, מעצבנת, עד כמה הוא דבק בך, ועד כמה הוא גם... עם, כאילו עיכב אותך במידה מסוימת, או בגללו לא הצליחו לראות דברים מאוד חשובים שעשית. תראי, אני חושבת שבשנים הראשונות זה אולי עצבן אותי באיזשהו מקום, שאומרים שאני מעצבנת. אבל מצד אבל... שני, קיבלתי הרבה תמיכה וגיבוי עם אנשים שחשבו כמוני. אבל בשלב די מוקדם, אני מקווה <laughs> שזה לא יישמע איזה קלישה. <laughs> אני ראיתי בכנסת שליחות. זאת אומרת, זה שבאתי לכנסת והייתי חברת כנסת, ראיתי בזה, זה לא היה עוד מקום עבודה. גם כדי להיבחר לכנסת במרץ, קראנו את התחת, סליחה על הביטוי הלא פרלמנטרי, היינו צריכים לתמודד בפריימריז ולשכנע ולשכנע. זה לא שבאים היום חברי כנסת, שמים אותם, אוספים אותם מהגורן ומהיקב, שמים אותם ברשימה כדי לקשט רשימות. באמת קראנו את התחת כדי להיבחר. אז כשכבר הגעתי לשם, אז ידעתי שאני רוצה להגיד את מה שאני חושבת. עכשיו, מה זה מעניין אות בטלוויזיה עם איזה חבר כנסת, שר, שהוא היה אלוף גם בזה, ופעם הוא אמר לי, אבל מה את מבינה בענייני ביטחון? כאילו, אמרתי לו, סליחה, את יודעת, כאילו, זה לא מעניין אותי. ברגע שהאמנתי במה שאני אומרת, אז ידעתי שאני מעצבנת הרבה אנשים, אני לא באתי להיות נחמדה ולהיות בקונצנזוס ולחייך ושכולם יאהבו אותי, מה אכפת לי, הבית שלי אהב אותי, החברים שלי אוהבים אותי. לא הייתי זקוקה לדבר הזה, אז... את יודעת, זה התגלת שלי מהגף באיזשהו שלב, זה לא הפריע לי. את יודעת, היום כשמסתכלים על הכנסת, אפשר לראות הרבה נשים שמעוררות, כאילו אפשר להגיד שאת, לזמנו, היום יש נשים שיכולות לחרפן, שיושבות היום בכנסת. ביניהם מי שכאילו תפסה את מקומך על הטיקט הזה, זאת מרב מיכאלי. שמותקפת המון, וחטפה המון, ו... על העניין של השפה, וגם ההחלטה שלה לאחרונה. ואני תמיד תוהה, החלטה שלה לא להתחבר אה, למרץ, על אף גם זה שאת באת ואמרת לה, דווקא מניסיון אה, רב-שנים, בואי, זה לא הולך למקום טוב. אני תמיד שואלת את עצמי, האם גבר היה חוטף... את קיתונות הביקורות האלה, כמו שנשים חוטפות. אני חושבת שהשאלה שלך היא מאוד נכונה, ובעניין של מרב מיכאלי, אני אה, מחלקת את זה ל, לשני חלקים. תראי, אה, מרב חוטפת על ההחלטה שלה לדבר בלשון נקבה, בלשון אה, שמתייחסת אה, למגדר באופן אה, שונה. כן. אה, היא חטפה על זה, אני חושבת שא', גבר לא היה בראש שלו לחשוב על הדברים האלה. ברור. לא. וגברים לא חוטפים על ה... על... על עמידה נחושה במה שהם... את יודעת, כשאישה עומדת על מה שהיא מאמינה בו, ואם זה גם אם לא על דעת כולם, אז אישה חוטפת. גברים לא חוטפים על זה. אני עושה הבחנה בין דברים שמירב חוטפת בעיניי הרבה פעמים שלא בצדק, את יודעת, כי היא עומדת על שלה, לבין ההחלטה שלה שלא להתאחד מרץ ועבודה, שאני חושבת שהייתה החלטה שגויה. אה, החלטה שגויה, וגם כאן אני חושבת שהיא חוטפת ביקורת, בעיניי שהיא ביקורת מוצדקת, אבל... למשל, לפיד, שעשה גם שורה של החלטות שגויות בעניין הזה, הוא לא חוטף כמו שהיא חוטפת. אני לא... אומרת את זה בתור מי שחטפה יותר מכולם, כי אנחנו בסוף נותרנו מחוץ לכנסת. אני חושבת שגם לפיד עשה שורה של משגים, בוודאי כשהוא קרא <coughs> <coughs> לציבור להצביע למפלגה הגדולה, כשהוא ידע שאנחנו נוכל אותה בגלל זה, כי לא ראש המפלגה הגדולה מרכיב ממשלה. אז לפיד לא חדף או איכשהו הצליח לא להירטב מזה, ומירב חטפה. עכשיו, אני חושבת שבצדק היא חטפה, כי היא שגתה, כי כשאנחנו רואים היום את ה-64 מנדטים, אני ככה, כשאתה כן. נכנסת לפוליטיקה הארדקור, מה שנקרא, אבל אנחנו רואים 64 מנדטים, בואי נאמר, אם היינו מתאחדים, גם אם לא היינו קבלו לא עשרה מנדטים, לא הייתה לו לא ממשלה כזו. אז את יודעת, אז זה משגה. האם רק היא צריכה לחטוף? אבל היא זו שחוטפת, האם יש לזה אלמנט מגדרי? אני חושבת שכן. אז אם אנחנו כבר, הכנסת אותי ל... ל... להארדקור, ה... ה... להארדקור, כן. כן. הפוליטיים, בואי נדבר על אישה. שמעצבנת דווקא את הפמיניסטים והפמיניסטיות. כן. אני רוצה להראות לך קטע של חברת הכנסת טלי גוטליב על נשים ועל היחס אליה בכנסת. נראה. יש טרור פה בכנסת. טרור נשי פמיניסטי. עומדת כאן חברת כנסת דבי ביטון, שהעזה לומר היום שאני בושה לנשות ישראל, לא פחות ולא יותר. ואתם יודעים... למה הטרוריסטית חברת הכנסת דבי ביטון אומרת את זה? כי היום בוועדה לקידום מעמד האישה אמרתי שאני לא אתן יד לניצול של נשים את ההליכים בבית משפט לענייני משפחה לקידום אינטרסים אישיים, תוך פגיעה בגברים קטגורית ובזכויות אבות קטגורית. לא. ואני מחויבת לטובת עם ישראל, ובכלל זה... אני מחויבת לאבות ישראל בהליכי גירושים שמשלמים מחיר נוראי של רמיסת זכויות, תוך פגיעה אנושה בילדי ישראל. ואני כאן אומרת לכם, אני לא אתן יד לפגיעה קטגורית בגברים, אני לא אסכים לקטלוגם של גברים כשקרנים וכאלימים רק כי הם גברים. ואם זה הופך אותי לאישה הבזויה או השנואה בישראל, לו יהי כן, ובלבד שאני אהיה נאמנה לצו מצפוני. טרור פמיניסטי לא מזיז לי, לא אתן לזה להזיז אותי מהדרך שהתוויתי והבטחתי לאזרחי מדינת ישראל. הטרור הפמיניסטי הזה יש... כן, שהיא מדברת עליו, יש להגיד שגם שם אותה איפה שהיא נמצאת. זאת אומרת, פתח לה את הדלת להיות אה, משוריינת אה, במשבצת נשים. זה, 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 זה כשהציניות והאירוניה מתאבדת, אז היא באמת מתאבדת תמיד במקרה של טלי גודליב. כן, תראי, אני רוצה להגיד לגבי טלי גודליב כמה דברים. אני חושבת שהחוצפה שלה לקרוא לנשים שנאבקות על זכויות נשים, שהם חלק מהטרור הפמיניסטי, ואני רוצה להגיד ככה, אני מכירה את טלי גוטליב הרבה מאוד שנים. אני עמדתי בראש הוועדה למאבק בסחר בנשים הרבה מאוד שנים, והיא הופיעה שם בוועדה כשהיא מייצגת סוחרי נשים, כשהיא מייצגת אנסים, כשהיא מייצגת סרסורים למיניהם. לא האינטרסים של נשים היו לנגד עיניה, האינטרסים של אלה שסחרו אותה ושילמו לה כדי שהיא תייצג אותם. ומה שאני שומעת כאן זה פשוט בושה לכנסת ישראל. תראי, במובן הזה ש... את יודעת, היינו אצלך כאן לפני הבחירות, קרוב לשלושה עשורים נשים בכנסת ישראל, ממפלגות שונות, מימין ומשמאל. אנחנו נלחמנו ביחד, למרות שיש לנו דעות שונות בנושאים של שטחים, שלום, התנחלויות, נלחמנו כדי להביא להישגים של נשים. והיום היא משיגה לאחור בסמך, הישגים של נשים. כי כשאישה כאן עומדת ומדברת על טרור פמיניסטי, זה היא לוקחת אותנו חזרה למקומות. שאני לא מאמינה שהיום שומעים את הדברים האלה בכנסת ישראל, אבל כבר שום דבר לא מפתיע אותי אצל טלי גוטליב, אני חייבת לומר. כי במקרה של, יאמר לזכותה, אני לא יודעת לגנותה, אני לא יודעת מה להגיד, אבל היא באמת מתכוונת את הדברים שהיא אומרת. טלי גוטליב לא אומרת דברים כי היא אפילו רוצה להגיד אותם כדי לצאת שונה, אלא טלי גוטליב פשוט, זה אפילו לא לעורר פרובוקציה, זה פרובוקציה אחת לשמה. אני לא נכנסת לניתוח הפסיכולוגי, מה מניע אותה, ואם היא אומרת את מה שהיא חושבת, או שהיא חושבת שזה מה שהיא צריכה להגיד. אני לא נכנסת לזה, יש לי מחשבות על זה. אני חושבת שהעובדה שהאישה הזו, ואני לא מדברת על שום אספקט פוליטי אחר, אני מדברת רק בצד הפמיניסטי כרגע, שהאישה הזו היא חברת כנסת, שנכנסה על טיקט של שריון לנשים ברשימה, אישה, למה שמו במפלגת הליכוד משבצות שזה שרעיון לנשים, כדי שתהיינה לנשים קביים, תוכלנה להידחק בין כל העשרות גברים שם? אז היא גם הייתה נגד זה, היא גם נכנסה על חשבון הטיקט של נשים, והיא גם היום מדברת בצורה כזו מבזה על נשים ועל האינטרסים של נשים. אני... <laughs> אבל כבר אני לא מתפלאת שום דבר. את יודעת, כשאני מסתכלת אה, על, על הדרך שנשים עשו בפוליטיקה, אה, אני, אני לא יכולה שלא לתהות מה קורה כרגע, לפחות ב, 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 בכנסת הנוכחית. זאת אומרת, דווקא בישראל של 2023, לפחות ישראל של 2021, הממשלה אז נראתה אחרת. זאת אומרת, איזשהו רגע הסתכלת על התמונה, אז של הממשלה, נכון. ואמרת לעצמך, וואו, לא נכון. חשבתי ש, שאנחנו נגיע ליום הזה שיש נכון. כזאת נכון. נציגות נשית. ואני אומרת, זה לא קשר נכון. של ימין, שמאל, מרכז, נכון. בלי שום קשר. נכון. ואז מגיעה הממשלה הנוכחית, והדבר הראשון שבולט זה היעדר הנשים בממשלה. לא, זה יותר מזה. זה מתחיל ואני, מזה. ואני שואלת את עצמי, את יודעת, כל הזמן זה זהבה גם כל אישה שיושבת ומסתכלת, לא משנה מה היא אוחזת בדעותיה, כשרואים כש... את הדבר הזה, אומרים שזה בסדר? כאילו, למען המטרה זה בסדר? הרי, הרי בסוף נשים... גם הצביעו לתמונה הזאת שאנחנו רואים, ואני מנסה להבין איפה כשלנו בחינוך המגדרי כחברה ישראלית. שזה לא קשור לימין ושמאל. זה קשור. קודם כל אני חושבת שזה קשור, אני רוצה רגע לנמק, אבל אני רוצה להגיד שני משפטים מקדימים. זה לא רק שיש כל כך מעט נשים חברות כנסת בממשלה הזו, זה ממשלת ימין על מלא מלא. אז למה זה קשור לימין ושמאל? כי זה נובע מתפיסה שמרנית, הייתי אומרת אפילו ריאקציונרית, לגבי מקומן של נשים. התפיסה הפסיכית הזאת היא כבודה בת מלך פנימה. נשים הן לא חלק מהתהליך הפוליטי, הן צריכות להיות במרחב הביתי ולא במרחב הציבורי. אז קודם כל אנחנו רואים שיש מפלגות שאין להן בכלל ייצוג לנשים. אז בואו נתחיל בזה. אבל אחרי שכבר הם כוננו ממשלה, ואחרי שכבר הם מינו שרים, והם מינו מנכ"לים, אז הם מינו שרים גברים, והם מינו מנכ"לים גברים, והם לא מינו בעלי תפקידים שהם בעלות תפקידים. זאת אומרת, זה נובע מתפיסת עולם שמרנית לגבי מקומן של נשים. מה התפקיד של נשים בחזית או בזירה הציבורית? מה הן יכולות לעשות? אבל זה נורא לא אופייני לנתניהו. זאת אומרת, נתניהו לא מחזיק בתפיסת <אז> עולם כל ל... כך... שמרנית, נקרא לה אנטי... זה לא קשור אנטי... בכלל. אנטי... נתניהו לא, לא סופר... אנטי נשית, נ... לא אנטי-נשית. לוסי, נתניהו, נתניהו לא סופר את... את העניין הפמיניסטי ממטר. נתניהו יש לו מטרה אחת. הוא רוצה להיחלץ מהכלא, הוא בשביל זה צריך ממשלה שתתמוך בו. אז הוא היה מוכן לעשות הכל, דרך אגב, מה שלא עשו במחנה שלנו. הוא אסף אותם, את סמוטריץ' ואת בן גביר, והוא חיבר אותם, והוא לקח את אלה מפה ומשם, והוא עשה ממשלה, וכל מה שמעניין אותו שתהיה לו ממשלה, ומה המפלגות האלה עושות בחזית שלהן. בעניין נשים או לא נשים, זה מעניין אותו כקליפת השום. מה שמעניין אותו, שתהיה לו ממשלה, לא אכפת לו שאין לו מנכ"ליות. וגם כן, אנחנו גם ראינו תמיד את כל ההצהרות שלו, הוא הלך עם שר על המקלטים נשים מוק... לנשים מוכות, והוא התחייב לתקציבים. איפה הכסף? תראי, את בן גביר מושך את הנושא של האזיק האלקטרוני, מושך ומושך. אתה ראש הממשלה, נשים נרצחות כאן כל... לא יודעת. נשים נרצחות. הדם של הנשים האלה על הידיים של חברי הממשלה הזו, שלא אישרו את האזיק האלקטרוני שיכול להציל חיים. אז איפה ראש הממשלה? מה, אתה לא חלק מהממשלה הזאת? מה, אתה דופק על השולחן על העניינים של נשים? מה, זה ועדה למינוי שופטים? לא, זה לא מעניין אותו, מעניין את הסבתא שלו עכשיו, שנשים נרצחות. זה, בסוף אני... ואז אני אומרת, אוקיי, אז איפה היה הכישלון? איפה הכישלון בלהסביר גם לנשים? שהצעדות האלה של נשים, של סיפורה של שפחה, הוא לא רחוק מן המציאות. של להסביר לנשים שבחרו באנשים כמו בן גביר, כמו סמוטריץ', כמו אנשים שכאילו, את יודעת, אפילו טלי גוטליב. ולהסביר שרגע, רגע, שנייה, זה לא... זה מחזיר אותנו אחורה. גם אם את חיה בחברה שמרנית, זה עדיין מחזיר אותך אחורה. אני חושבת שאף אחד לא תיאר לעצמו באמת לא שיבה בנפשו שנגיע לרגעים כאלה. זאת אומרת, שברגע שהם הלכו על מלא מלא, אז נפרצו כל הסכרים. תראי, מי תיאר לעצמו שבית המשפט בארצות הברית, בית המשפט העליון בארצות הברית, יגיד על הפלות, את... אסור הפלות, או יש מדינות עכשיו שאוסרים הפלות. 50 שנה אחרי הפסיקות שאפשרו הפלות בארצות הברית, מי תיאר לעצמו שהדמוקרטיה הגדולה בעולם שזה מה שיקרה? אני חושבת שאותו דבר לא תיארו לעצמם כאן. מי תיאר לעצמו? אני יכולה לספר לך סיפור שאני עדיין לא מאמינה שהוא אמיתי. אני ראיתי דיון בוועדה, אני לא זוכרת איזה ועדה זאת הייתה, על הצעת חוק שאני בזמנו יזמתי ולא הצלחתי להעביר. פעם ראשונה המשגתי את המושג אלימות כלכלית, שנשים... שזוכות לאלימות, לדעתי סופגות אלימות שהיא לאו דווקא אלימות פיזית, אלא אלימות שהן לא יכולות להשתמש בכרטיסי אשראי שלהן. הן חייבות לדווח, את יודעת, על כל הוצאה ועל כל קנייה. וראיתי שחבר הכנסת סיגלוביץ' וקרן ברק לקחו את ההצעה שהייתה שלי, שאני הכנתי בזמנו, והביאו אותה להצבעה. ואז עומד חבר הכנסת קרעי וקלנר וכל מיני כאלה ואומרים, אנחנו לא נעביר את ההצעה הזו, זה פוגע בערכי המשפחה, זה של זהבה גלאון, זה השמאל המטור תגידו, אתם נורמליים, נשים סובלות כאן, לא יכולות להוציא את האף החוצה. פוחדות לקנות משהו, אין להם כרטיס אשראי. אתם נורמליים? מישהו תאר לעצמו, אני ראיתי את זה קורה ולא האמנתי שזה אמיתי. אז זו תפיסת עולם שמרנית שאף אחד לא ציפה שככה היא תקבל ביטוי. אז זהבה, איפה זה... איפה השמאל כאילו איבד את זה? זאת אומרת, באיזה נקודה קרה שהשמאל פשוט... שזה השיח שהשתלט. שהשיח שהשמאל הוא בעצם טרלול פרוגרסיבי, שהשמאל מנותק, שהשמאל מתנשא, שהשמאל לא מבין את הפריפריה, לא מבין את המזרחים, לא מבין ו... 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 איפה הייתה הנקודה שהשמאל פשוט איבד אחיזה, איך נקרא לזה? איבד אחיזה עם המציאות. אני לא מקבלת את זה שהשמאל איבד אחרי עם המציאות. אני חושבת שמדובר כאן על תהליך שיש לו הרבה, אפשר להגיד בחצי משפט, יש לו הרבה היבטים והרבה דוגמאות. בואו נתחיל שהאינתיפאדה השנייה הייתה נקודת מפנה לאורך השנים, אחרי האינתיפאדה השנייה, שהיו כאן פיגועים וטרור ואמירות של ברק אין פרטנר, וציבור גדול אה, נבהל. ציבור שמאל, אני מדברת, נבהל. מי נעשה שלום? זה האיש שנעשה איתו שלום, מי נעשה שלום? ו וחלק גדול מציבור השמאל מצא את עצמו נודד למפלגות מרכז. עכשיו חמים ונוח בחיקו החמים של הקונצנזוס, לא מעצבנים אף אחד, לא אומרים דברים לא פופולריים, והשמאל לאט לאט ברח, ורצה להיות, חלק מהאנשים רצו להיות במשהו גדול כזה נחמד, נראה טוב, לבוש טוב, את יודעת. וזו מכה שהלכה והידרדרה, הלכה והידרדרה. ומה ש, שמדהים זה שיש הרבה אנשים שמגדירים את עצמם כאנשי כן, שמאל, הם רק מבחינת הקוניונקטורה הפוליטית, הם מוצבים אחרת. אני חושבת למשל, שאם היום, אני חוזרת איתך לארתרו, שאם היום למשל, היו אומרים בואו נעשה פריימריז לגוש השמאל, עבודה, מרץ, יבואו ערבים, יבואו מי שלא יבוא, בואו נעשה פריימריז לראשות הגוש הזה, אני אומרת מראש, אני לא רצה, אני מציעה, אני לא את רצה. לא רצה? <laughs> נראה לך, מספיק. אני חושבת שצריכים אנשים חדשים עם אנרגיות, לא שאין לי אנרגיות, אני כולי... אני לא נחה רגע. זהו, זה אי אפשר לקחת ממך. לא, את לי, את אני, אני יודעת, יש לי אנרגיות, אז אני מטיילת אותם לדברים אחרים. אני עכשיו נשיאת מחון זולת, אני מנסה להשפיע על הפוליטיקה בדרך אחרת. אבל מה שאני רוצה להגיד, אם נניח עכשיו הייתה התלהבות כזאת בפריימריז, ובוחרים חברי כנסת ורשימה, ונותנים ביטוי ככה לתפיסת עולם שהיא גם סוציאל דמוקרטית, גם תומכת בסיום הכיבוש, תומכת... בפתרון כזה או אחר מדיני, בפלורליזם דתי, סוג של הבנה. אז אני חושבת שזה היה מייצר איזו תנופה חדשה, אפשר להגיע לחמישה עשר מנדטים. כי כל מיני כאלה שחונים היום אצל גנץ, וחונים אצל יאיר לפיד, כשיש דבר כזה שהשמאל חוזר חזרה להיות ביחד, אז הוא אני יבוא... אני באמת חושבת שיש כאילו... שזה לא ערבוב של אותם קלפים, רק שזה יתחלק אחרת. כן. זאת אומרת... את יודעת, כאילו זה לא ש... זה התחלק, זה התחלק אחר. כי המדינה יותר ויותר נוטה ימינה. אני מסכימה איתך, זה התחלק אחרת. כאילו המפה הפוליטית נוטה יותר ויותר ימינה. אני אפילו בני גנץ, קשה לו להגיד שהוא נמצא במרכז-שמאל. על אף שמי שמכירה את ה... לא, בני גנץ במרכז-שמאל, בני גנץ במרכז-ימין, הוא גם לא מתיימר... תראי, אני חושבת שלבני גנץ קרה דבר טוב עכשיו, את יודעת, בגלל הקונסטלציה. ויש לו, אני חושבת שהוא משדר, אני לא מצביעה לו כמובן, כן אז גם אנשי ימין שפויים, אומרים, מה זה הטרלול הזה, כאילו, כל הבן גביר, כל הדבר הזה. אז גם אנשי ימין זולגים אליו, אנשי ימין לייט, וגם אנשי מרכז. אז אני חושבת שהקלפים צריכים להסתדר אחרת. אם אנחנו מדינה מתוקנת, נורמלית, אז שמאל צריך להיות שמאל, לנשוף בערפו של המרכז, מרכז, נניח זה יש עתיד, גנץ, הגנציאדה שלו, אני לא יודעת, מרכז ימין, וכל השאר ימין. אני חושבת שככה זה צריך להסתדר, ואז יכולה להיות כאן ממשלה אחרת, ונחזור להיות עוד פעם דמוקרטיה נורמלית. עם חרדים? תראי, כרגע זה נראה לא אפשרי. אני אף פעם לא פסלתי את החרדים, יש לי הרבה ביקורת. החרדים עושים את זה מעל המקפצה עכשיו. אני חושבת שהאחיזה יבד... במציאות, הם ייבדו קשר למציאות. כל מה שמעניין אותם זה הכסף היום לצרכים שלהם, והדבר שמקומם אותי וחבל לי, זה לא שהם מקבלים כסף לטובת הציבור שלהם, אמנם הם מפזרים את זה בישיבות ובכוללים. זה הכל כדי להחזיק את הציבור שלהם בבורות, בבערות. ככה יש להם כוח, יש להם שליטה. לא מלמדים לימודי ליבה, לא מלמדים להם להיפתח לעולם. אי אפשר היום בלי ללמוד לימודי ליבה, בלי להשתלב בשוק התעסוקה. אבל אני לא פוסלת. מה שאני חושבת, שאפשר לסדר את הקלפים אחרת, ויכולה להיות ממשלה אחרת. מוסי רז היה אצלנו השבוע, ואמר ש... מרץ יכולה לרוץ אך ורק עם מפלגת העבודה, זה לא יכול להתקיים בצורה אחרת. יש בזה משהו. מפלגת העבודה, ואני חושבת, באזרחים ערבים שיהיו. לא מדברת על המפלגות הערביות, כי המפלגות הערביות היום מאוד בדלניות, כל אחד בתחומו, המשותפת, בל"ד, רע"מ, מאוד בדלני כל אחד הצרכים שלו. אבל יש ציבור ערבי גדול במדינת ישראל, שבשיתוף פעולה, מרץ עבודה כגורמים פוליטיים, זה לא חייב להיות בדיוק איחוד, אבל יכולים להיות... אנשים שבאים לדבר הזה, לפריימריז הזה, להיות שמאל גדול זה אפשרי. מה באמת היו הסיבות של, כשאת יושבת מול מירב מיכאלי, ואת אומרת לה, מירב, תקשיבי, זה לא עובד, אנחנו לא עוברים. אנחנו לא עוברים, זו אחריות מאוד גדולה אם, אם זה לא יקרה. מה היא אומרת לך? מה, אני מאמינה שאנחנו נביא כן. שבעה, שמונה, עשרה מנדטים? לא, היא לא נכנסה על המספרים, אבל היא באמת האמינה בזה. אני אומרת, זה מה שהיא אמרה, אני... אמרת לה, תשמעי, אני בהיסטריה. אני חוששת שאם אנחנו לא נעשה מהלך ש... מהלך שהוא דרמטי, אני מאוד חוששת. זאת אומרת, אני מאמינה שאנחנו יכולים לבוא... ויאמר לזכותך שאת לא חשבת ככה בבחירות קודמות. זאת אומרת, בבחירות קודמות את ידעת שככל הנראה... נכון. לפחות בסבבים קודמים שכן הוצע לך לחבור בצורה כזאת או אחרת, אמרת, לא, אני יודעת שאנחנו נעבור. נכון. והפעם הייתה לך הרגשה שאת פשוט לא עוברת. לא, תראי, כשאני חזרתי להתמודד זה היה... כשהראו לי את כל הסקרים שמרץ מקבלת שישה מנדטים בראשותי, אחרת לא הייתי חוזרת, יאתה, אני כבר הייתי מחוץ למערכת הפוליטית. אבל באיזשהו שלב הבנתי שאם אנחנו לא נעשה מהלך של איחוד, הימין יכול לעלות לשלטון. זה היה ברור, אני ראיתי את התמונה, אני ראיתי את בן גביר. לא חששתי שמרץ לא תעבור, חששתי שתהיה גם ממשלת ימין. זה הדבר שהטריד אותי. בן גביר, סמוטריץ', כל הזה את יודעת, כבר אני לא... לא ילדה, לא שנה-שנתיים בפוליטיקה. אני יודעת מה זה סקרים בשלב מסוים, ואני רואה את התמונה. והיא באמת חשבה, זה מה שהיא אמרה לי, ואני פחות או יותר מצדדת, היא חשבה שיש סיכוי למפלגת עבודה לחוד ולמרץ לחוד. ואת מנסה לשכנע אותה והיא אומרת לך, לא יקום ולא יהיה? כן, את יודעת, הכל כבר נכתב ומסופר. היא לא אמרה לי, לא יקום ולא יהיה, לא, היא לא דיברה איתי בה, זה לא היה הסגנון שלה בכלל, לא. היא הסבירה למה היא חושבת שיש סיכוי לכל אחת מהמפלגות לחוד. ותראי, צריך להגיד... אני אף פעם לא התביישתי בזה שאנחנו שמאלנים. אני אשת שמאל. אני לא מכירה משהו אחר ככה אני. אני שמאלנית, ומירב, ראתה את עצמה, את יודעת, כל הזמן דיברה על המושגים האלה, הולכת בדרך רבין. רצתה שמפלגת העבודה תהיה ממורכזת יותר. אני מניחה שהיו לה אספירציות של ראשות ממשלה, ולא מגיעים לראשות ממשלה עם מפלגות שמאל. בסדר, היו לה את השיקולים שלה, אני חושבת שהיא שקטה. את חושבת שעד היום היא עדיין מתנגדת לאיחוד כזה, או שאת... אני לא יודעת. אני יצא לכם לדבר? מ... כן, יצא לדבר כמה פעמים. אני לא יודעת לענות לך על mm זה. -hmm. לא שאלתי אותה את זה. ומה היא אמרה לך אחרי שנפגשתם אחרי הבחירות? קודם כל היא צלצלה אליי אחרי שלא עברנו את אחוז החסימה, וזה היה יפה מצידה. ודיברנו כמה פעמים, פגשתי אותה בבית קפה במקרה. אז, תראי, מה, את יודעת, לוסי, לא זה נורא קל, אני יכולה לשבת ולכסח את מירב. את יודעת, גם יש לי די פה, אני יודעת לדבר. סליחה. מה, מה יצא מזה? אנחנו עומדים מול כוחות אופל עכשיו, לוסי. אנחנו עומדים מול כוחות שחורים משחור, שרוצים לעשות את המדינה שלנו, מדינה שהיא דיקטטורה. מה, מה, איך, אין לי דרך אחרת להגדיר את מה שהם רוצים לעשות. אז אני מתעסקת במרב מיכאלי וביאיר לפיד, אלה לא האוהבים שלי עכשיו. שגו, לא צדקו, עשו טעויות. אנחנו צריכים להיאבק בכוחות האלה. אבל הנה, הנה את מדברת כמו אולי איך שפוליטיקאי אמור לדבר כשהוא נבחר ציבור והוא, והוא נשלח אה, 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 על ידי הציבור לעבוד בשבילו. אבל היום לרוב בפוליטיקה את רואה, כולם רואים, סליחה שאני אומרת את זה, הפוליטיקאים רואים את האינטרסים הצרים. מאוד שאלה אם זה יאיר לפיד שראה את האינטרס הצר שלו כי הוא רצה שיקבל הכי הרבה מנדטים נכון. בבחירות, ואם מירב נכון. מיכאלי שבסופו של דבר רצתה לקבל לעצמה איזשהו קרדיט, שהיא זאתי שהחייתה את מפלגת העבודה נכון. ועשתה, הביאה נכון. שיטת הריצ'רדש, נכון. ואז נכון. זה לא יהיה. נכון. ואם אנחנו מסתכלים על בני גנץ שבסוף גם הוא היה לו לא את האגו ולא חבר ללפיד, נכון. כי איך זה יכול להיות שאתה חברת לבנט ונתת לו ולא לי וכו'. נכון. בסוף הדבר הזה שאת מדברת עליו, שליח ציבור שבא ואומר, רגע, אנחנו נלחמים מול משהו יותר גדול, אני לא מרגישה אותו. ויכול להיות שזה גם מה שהיום, הציבור גם לא מרגיש אה, אה, בקרב אותו מחנה שאת אומרת שאמור להחליף את, את אותם בן גביר <אז> וסמוטריץ'. אני, לא, אני לא בטוחה, תראי, לפחות שני דברים קרו כאן בינתיים. קודם כל אני אומרת מה שאני חושבת. זה לא מעניין אותי אם אני חברת כנסת, לא חברת כנסת, זה מה שאני חושבת. אני חושבת שעכשיו אנחנו למדנו, אני לא יודעת אם למדנו את הלקח, אבל הבנו איזה טעות עשינו כולנו. כל אותם גורמים שנקבת בשמם קודם לכן בבחירות. כל אחד היה לו את הראש שלו. מה שקרה, כשהממשלה הזו עלתה לשלטון והתחילה עם חוגי המהפכה המשטרית, הציבור אמר לה לא. חלק גדול מהציבור, לא כל הציבור. 24 שבועות ברצף, הציבור הזה יוצא ומפגין. והציבור הזה גם אומר לנציגים שלו באופוזיציה, חברים יקרים, אתם לא יכולים להגיע להסכמות ולפשרות על חשבוננו ועל הגב שלנו, זה לא יקרה. <אח> אני חושבת שמדובר במנהיגי ציבור, גם בגנץ, גם בלפיד, גם בכל השאר, שמבינים שיש כאן משחק חדש, והמטרה המרכזית כרגע זה לגרום שהאנשים האלה לא יהיו בשלטון יותר. אני לא יודעת כמה זמן זה ייקח, יש להם ממשלה יציבה, יש להם 64 מנדטים. אבל אני מקווה שהם מבינים. שאם הם רוצים לחזור לשלטון, ושתהיה כאן ממשלה דמוקרטית, אני אקרא לה, ליברלית, עם כוחות כאלה או אחרים, הם צריכים לעשות מעשה. והמעשה הראשון זה להילחם בהם. אחר כך נתחיל לדבר על עצמנו, מה היה לו בסדר, מי היה לו בסדר. אגב, את אז... באמת חושבת שהממשלה הזאת לא תסיים את ימיה? היא לא תסיים את ימיה, אבל היא, אבל היא... היא תהיה היא בשלטון. היא... היא תהיה שנתיים, שלוש. היא תהיה, בגלל שיש אינטרס נורא גדול לכל האנשים שם. להשיג הישגים, להעביר כסף להתנחלויות, להעביר כסף לחרדים. גם ואז כוחות כאלה סוף סוף מקבלים את היד על העגל, למה שיוותרו על הניווט? אבל גם לנו יש ציבור נחוש. ואם הציבור הנחוש שלנו לא יוותר, בסוף זה יקרה. אני מאמינה בזה. אני רוצה לדבר איתך, כבר נכנסנו גם לענייני האג'נדות, אידיאולוגיה, שאמרת והזכרת ש... הכל זה אג'נדות. הייתה לך אף פעם בעיה להגיד שאת שמאלנית. נכון. בואו נדבר רגע על הכיבוש אה, והעתיד המדיני. את אמרת, אנחנו אה, כיבוש שיש לו מדינה. נכון. זה היה המשפט שלך. אנחנו לא מדינה שלך. כובשת, אנחנו כיבוש שיש לו מדינה. אני רוצה להראות לך קטע מעניין משנת 2014. אה, את וראש הממשלה בנימין נתניהו מתווכחים בכנסת. אה. בוא ואני אומרת, זה בוודאי לא משא ומתן, זה מסע של דחיינות, התבכיינות והתקרבנות. חמש שנים, זה מה שאתה עושה. דיברת על זה שהאם יש פרטנר לסכסוך. ואני תוהה, אדוני ראש הממשלה, האם בכלל אתה פרטנר? זהבה, תעני לי עוד פעם, אני אומר, אני בעניין הזה של הנירתים, אבל לא סתם אמרתי, אבל... זה פשוט הגיע הזמן. אני, אני לא שמעת אותך. יש בינינו ויכוח. מקובל. יש בינינו הרבה ויכוחים, מה לעשות, לגבי ההווה והעתיד. אבל אי אפשר לשנות את העבר, אי אפשר לשכתב את העבר, ואנחנו איננו משכתבים את העבר. לא העבר התנכי, ולא הפוסט-תנכי, ולא מה שקרה בארץ ישראל במאה ה-19, ולא מה שקרה בבוקר. אדוני, אדוני, אדוני ראש הממשלה, עם הרבה הערכה והרבה כבוד, אדוני, אף אחד לא חולק שמדינת ישראל, יש לנו זכות להגדרה עצמית. ומדינתו, ומדינת ישראל היא מדינתו של העם היהודי ושל כל אזרחיה. ולכן הדרישה שלך מהפלסטינים להכיר בנו כמדינה יהודית, מה, זה הפך להיות סלע קיומנו פתאום הדרישה הזאת? זה נועד רק לטרפד את המשא ומתן ולהציג את הפלסטינים כסרבנים. כן, ממתי אנחנו צריכים שהפלסטינים יגדירו אותנו, אני שואלת אותך. שיהיה. את יודעת מה מדהים בקטע הזה? שהייתי טובה. אז מי ש... זה אנחנו יודעים. מה שמדהים בקטע הזה זה הדו-שיח שהיה לך עם בנימין נתניהו. כן, אבל תמיד היו. אבל לא, אבל דו-שיח שאפילו לראות את... בנימין נתניהו היום לרוב יושב במליאה, לא עונה לאף אחד, אולי הוא רק מגחך, אולי הוא רק מרים גבה. נתניהו קם ומנהל אשכרה דיון פוליטי מכובד, עם אג'נדה, עם ערכים. עם תפיסת עולם, ואת יושבת ומקשיבה לו. נכון. משהו... הוא מקשיב לי, כי אני מדברת. זהו. לא, וגם את כאילו מקשיבה לו ומגיבה לו, ואת אומרת לו הרבה כבוד והערכה. נכון. אתם מנהלים באמת דיון. נכון. אני לא רואה את זה מתקיים בכלל. את צודקת. בשום צורה שהיא. לא בשנתיים האחרונות, לא בשנה האחרונה. את צודקת. ואני אומרת, לאן זה הלך לאיבוד? קודם כל את צודקת. איפה בנימין נתניהו הזה? חושבת, זוכל, נתניהו, שאני חושבת שזה בנימין נתניהו, שהיה זוכה להרבה מאוד הערכה, ואני חושבת נכון. שהוא גם זכה להערכה גם מכם, נכון, בתור נכון. אה, יריבים פוליטיים שלו. תראה, אני תמיד אמרתי ש... באמת, זאת אומרת, עם כל הכבוד לי, תהום פעורה ביני לבין אה, מי שהיה אז ראש הממשלה, בנימין נתניהו. אבל היו לו איזשהם קווים אדומים. הוא היה חלק מכללי משחק, והוא שמר על כללי המשחק. ואת ראית את זה. עכשיו, דרך אגב, מה שאת ראית כאן זה לא היה דבר מובן מאליו. תמיד כשאני דיברתי, אז ראש הממשלה הגיב לי, או oh, כמעט תמיד. זה לא היה לכל אחד, היה לו איתי איזה סוג של פינג פונג כזה. ורציני, ודיון רציני, ואני מעריכה את אידיאולוגי. זה. אידיאולוגי. אידיאולוגי, ואני מעריכה את זה, ואני אומרת, ובאמת, אני לא אומרת את זה בשביל... את יודעת מה מהפה, אני מעריכה את זה, זה לא מובן מאליו. אני הייתי באופוזיציה הכי קטנה שהייתה בכנסת, ראש הממשלה גם היה מזמין אותי לשיחות עדכון, מה שבכלל הוא לא היה חייב, ואת יודעת, אני אומרת את זה בהערכה. מה שקרה לראש הממשלה אחרי ש... ו... והמחלוקת היא מחלוקת, היא מחלוקת אידיאולוגית. אני מאמינה בכל מה שאמרתי, שום דבר ממה שאמרתי אז לא השתנה היום, אני מאמינה בזה גם היום. אבל אני רוצה להגיד שמה שקרה לראש הממשלה, שמאז שהוגשו נגדו כתבי אישום, הוא איבד את זה, לוסי. לא הוא איבד את זה. לא, הוא לא ראה ממטר כבר שום דבר, זה לא אידיאולוגיה. הכל זה הכיסא שלו. איך הוא לא הולך לכלא? וזה שיעבד אצלו, זאת אומרת, הגחמות האישיות שלו, שיעבדו מדינה שלמה לצרכים שלו. אנחנו כבר לא בדיון אידיאולוגי. זה היה דיון מאוד ארוך, דרך אגב, בכנסת. אתם הראתם קטע מעניין, אבל הוא כבר לא בדיון אידיאולוגי. זה לא מעניין אותו. הוא בדיון של הישרדות, אני רוצה לקרוא לזה. ומהרגע שהוא שם, אז הוא איבד את כל הקווים האדומים, ואת כללי המשחק, ואת הדיאלוג, ואת הדיאלוג, שהוא כאילו, את יודעת, מתבקש. אנחנו בכנסת אחרת, אנחנו עם ראש ממשלה אחר, אנחנו בפאזה אחרת, וראש ממשלה מכתיב את השיח ואת הטון. כי אם זה היה הטון, אז זה השפיע על כל השרים. זה השפיע על כל השרים הטון בוא. הזה, והדיאלוג הזה. וכשראש ממשלה זה, אה, הוא בטון אחר, כמו שאנחנו רואים אותו היום, זה משפיע על הממשלה שלו. כן, גם אני חושבת שהאנשים שהיו לצידו היו אנשים אה, אה, אחרים לחלוטין, נכון, וגם... נכון. ב ב ברמת דיאלוג אחרת. נכון, אני מסכימה את זה איתך. אה, נכון. אבל את יודעת, אני... אז מה זה בעצם? גם המהפכה המשפטית שאנחנו רואים אותה עכשיו, ההפיכה המשטרית נקרא לה, או המהפכה המשפטית, המהפכה או, או, או הרפואה, כל אחד שיקרא כן, לזה איכשה. כן, איך שנוח לא נכון. לו. נכון. אה, זה בעצם גם נטו כתבי האישום? זאת אומרת... חד משמעית. תראי, יש כאן התלגדות של, גם של אג'נדות של יריב לוין. אמסלם ואחרים, אבל גם הצרכים של ראש הממשלה. ראש הממשלה רוצה להכתיב, אולי נגיד ככה, ראש הממשלה רוצה אה, לרסק את צורת מערכת המשפט ולהכתיב מי יהיו השופטים. הדבר הזה יכול להיות רלוונטי גם לגביו, ערעורים במשפט, אני לא יודעת מה יחליט בית המשפט. המחוזי, הוא לא רוצה בית משפט חזק, הוא לא רוצה שופטים חזקים, הוא רוצה שופטים בדמותו. תראי מי היו דמויות המופת שהוא פנה אליהם. בולסנארו בברזיל בזמנו, אורבן בהונגריה, ראש ממשלת פולין, כל אותם דוטרטה בפיליפינים, כבר לא זוכרת איך קוראים לכל השאר. אלה היו הדמויות שהוא הזדהה איתם, זאת האג'נדה שהוא הביא מהם, והוא הופך את מדינת ישראל. הוא רוצה להפוך את מדינת ישראל למדינה אחרת ממה שהכרנו, ואנחנו היום אף פעם לא היינו דמוקרטיה על מלא, גם בואי נגיד את זה. בוא. אנחנו גם פרסמנו דוח של זולת, אנחנו מדינה... סף סמכותנית, ביבי התחיל בדברים האלה כבר לפני 14 שנה. אבל מה, הוא רוצה לקחת אותנו לדיקטטורה? מה, ישראל תהיה דיקטטורה? אין מצב, זה לא יקרה. אז אולי, את יודעת מה, אני, אני שואלת את עצמי, אה, זהה, אבל אני חושבת שזה גם עניינים, גם מחשבה שעלתה אצל הרבה מאוד גם אנשים מהמרכז-שמאל, שבאים ואומרים, אולי, אולי, צריך פשוט להוריד את הרגל ולהגיד, אוקיי, ללכת לעסקת טיעון, ללכת לחנינה, להגיד לו, אדוני, אם זה המחיר, אם זה מדינת ישראל מול כתבי האישום שלך, אולי כדאי פשוט איכשהו להגיד לו, בסדר. יאללה, שילך. רק תשחרר. אני לא... כאילו קשה לי אפילו לנסח כן. את השאלה, את מבינה, כי אני יודעת שאם כן. אני כאזרח מן השורה הייתי... נחשדת בחשדות כאלו ואחרים, אף אחד לא היה אומר לי, טוב, נו, תשחררי אה, בשום צורה שהיא. אבל זאת, עדיין הזאת, יש פה a... סיפור הרבה יותר גדול. לדעתי זאת התשובה לשאלה שלך. אני חושבת שצריך להיות שוויון בפני החוק, ואני לא חושבת שמי שמנסה בכוח באמת לשעבד מדינה שלמה ולגרום לה את מה שהוא מנסה לגרום לה, להפוך אותה לדיקטטורה, אז אנחנו נגיד, יאללה, רק שירד לנו מהראש. רק שילך, בואו נבטל את המשפט, בואו נעשה עסקת טיעון, בואו ניתן לו חנינה רק שילך. אני לא חושבת שזה נכון, אני לא חושבת שככה מדינה מתוקנת מתנהלת. מי שעשה בארצות הברית היום טראמפ עומד לדין. אף אחד לא חסין, מה זה הדבר הזה? לא יכול להיות. בשאלה אם יש חוקה ו... נכון, אז יש להם הגנות. וגם שם חושבים שנתפרו תיקים לטראמפ. מה זה חושבים? אז מה שמכניסים לאנשים לראש, טראמפ אומר... אגב, אם טראמפ יבחר לנשיא, אז את יודעת, הוא גם יכול לתת לעצמו את כאילו... זה אצלם, זה דרך אגב... כל הסיטואציה שארצות הברית נמצאת בה כרגע, זה סיטואציה שבכלל שהחוקה לא חזתה שתקרה. נכון, נכון. אבל נתניהו, אני חושבת, מוכשר יותר מטראמפ, מתוחכם יותר מטרא� אלגנטי יותר מטראם בשיטות שלו, ומכניס לאנשים בראש, רודפים אותי. רודפים אותי. תראו מה, אכלו לי, שתו לי המפורסם, את יודעת. אני לא חושבת, אני לא חושבת שככה מתנהלת מדינת חוק. אני חושבת שאם זה מה שהוא עשה, אז הוא צריך לשלם על זה את המחיר. אם בית המשפט יקבע מה שיקבע, אני מקבלת כל החלטה של בית משפט. לשחרר אותו לפני כן, אני לא חושבת שזה נכון. למי את יותר דומה, לאימא שלך או לאבא שלך? זאת, באיזה מובן, פיזי או בכלל באישיות. באישיות. אני חושבת שאני מיקס של אבא שלי ואימא שלי. זה לא כן. אני לא חושבת שאני דומה לבן אדם אחד. אני חושבת שאני כזאת נורא פדנטית וכזה כמו אבא שלי, מאוד ממוקדת מטרה. אני חושבת שאני סוג של עובדת סוציאלית. כל מה שעשיתי, כל החוקים קצת כמו אימא שלי. לא יודעת, אני לא יודעת להגיד לך, את יודעת. ילדים הם גדלים בבית והם... מאמצים דברים, לא יודעת, אני לא יודעת. הרי לך. אנחנו, את יודעת, אנחנו בסוף אדם הוא נוף ילדותו. ממש. וכשאת גדלה בבית של ניצולי, הורים שהם ניצולי שואה, ואבא שזונח את הדת ואומר, אלוהים זנח אותי. נכון. אני נכון. לא מוכן לשמוע לא על נכון. אלוהים, ולא על אחרית הימים, נכון, ולא ממש, על ככה. דת ולא שום דבר. נכון. לאיזה דת את גדלה? זאת אומרת, לאיזה oh. יהדות את גדלה? אוקיי, okay, אז... אין ספק שהבית שלי עיצב אותי. תשמעי, הבית שלי עיצב אותי. אני חושבת שלמדתי את זה שנים אחרי שיצאתי מהבית. זאת אומרת, יד... יד... י... הייתה לי פרספקטיבה להבין עד כמה הבית שלי עיצב אותי. קודם כל, אני גדלתי בבית מאוד חילוני. הייתי אפילו אומרת, מהצד של אבא שלי, אנטי דתי, הוא לא יכול היה לשאת את כל המנהגים, ואת את יודעת, את כל מה ש... הכפייה הדתית, הוא לא יכול היה לשאת את זה. בגלל החוויה האישית שלו, שכל המשפחה שלו, שהייתה חרדית, היא נשרפה בבית כנסת, הנאצים שרפו את כולם ברחבה של בית כנסת. זה, זה, זה טראומות קשות. אמא שלי הייתה חילונית בהכרה, היא באה מבית חילוני עוד קודם לכן. אבל אני חושבת שאני במשך השנים גם פיתחתי מודעות, זאת אומרת, זה לא רק שגדלתי בבית חילוני, כי זה מה שההורים שלי החדירו לי, וברור שזה מה שהם החדירו לי, זאת אומרת, אני לא הכרתי משהו אחר. אבל את יודעת, פיתחתי תודעה פוליטית, פתאום הבנתי שהם... כל מיני ערכים של שוויון וחירות וסולידריה. קיימים ביהדות. קיימים ביהדות, והם יכולים להיות בני לוויה חילוניים טובים לא פחות, את מבינה? ו... ופיתחתי את זה, וגיבשתי את זה, ואני חושבת שזה שהפגנתי בפתח תקווה, שזאת הייתה הפעילות הפוליטית הראשונה שלי במובן המעשי, לפתיחת קולנוע היכל בלילות שבת, זה עצבן אותי הכפייה הזאת, זאת אומרת, מה פתאום אומרים לי שאני גרה פה, יש לי שני ילדים קטנים, אני לא יכולה לנסוע לתל אביב, כאילו, יש לנו גם תקציב לדברים האלה. יגידו לנו לא לראות סרט בלילות שבת בגלל שהחרדים בעיר לא מוכנים לזה. תראה, הכל משפיע, שום דבר לא קורה ככה. ואני חושבת שכל הדברים שהתעסקתי בהם במהלך השנים, זה לא משנה מאיזה כיוון, הם היו תוצר של מה שעברתי אצלי בבית, מה ששמעתי, הסיפורים ששמעתי. ככה גדלתי. כן, אבל שוב זהבה שאת רואה, נגיד, את נדב נכנס לעולמות האלה. זה הרי זה, זה, זה מתחיל מהפגנות, בואי נודה על האמת, זהבה. זה, אומר שם, שם זה נשאר מתחיל מהפגנות, כן. <laughs> כן. וכמו שאצלך זה התחיל כן. מהפגנה ומסתיים בפוליטיקה. את רגע, כמובן למי שלא יודע, נדב גלאון הוא הבן שלך, את עוצרת רגע ואת אומרת לו, שנייה, שנייה, בוא רגע שיחה רצינית, שתבין לאן זה הולך. יכול לקחת אותך? לא, מה פתאום? לא? את בטח אשתו אומרת לו. מה פתאום? קודם כל, אני מאוד גאה בבן שלי. אני חושבת ש... תראי, בסוף בבית יש לי שני בנים, נפתח ונדב. נפתח הלך לכיוון אחר לגמרי, הוא הלך לפיזיקה, ונדב נהיה... ונדב הלך יותר לכיוון הזה של עולמות הפוליטיקה והתקשורת. את יודעת, כל אחד מתפתח לכיוונים שלו. אז אני מאוד גאה בו, אני רואה אותו בטלוויזיה, אני אומרת, וואי, הצליח לי. לא. איך הוא מדבר, איך הוא זה, הוא לא מתבלבל, הוא ככה... אז נורא מבסוטית, אני לא אומרת לו, לא. מה פתאום, אני, אני מרוצה שהוא בחזית המאבק, והוא... אני חושבת שהצליח לי בסוף. כאילו, גדל נכון. מתרגשת. כן, אני אוהבת לראות אותו, וחוץ בח... מזה כולם אומרים לי, הוא פנוי? הוא מה? אני... תרגיעו, הוא נשוי, יש לו שני ילדים. זהו. <laughs> <laughs> איזה סבתא? אני סבתא משוגע, אנחנו בכלל, סבא וסבתא, הם משוגעים, אנחנו מאוד אוהבים את הנכדים שלנו. כל זמן פנוי שיש לנו, אנחנו... אנחנו חושבים איזה נדב במחאה, אז את יודעת, והנכדים שלנו בצפון, יש לנו ארבעה נכדים בצפון. אנחנו מאוד מאוד... אין, אין. אז זה כאילו, הוא יש לו סידור, נדמה בייבי סיטר, כן כן, יש לו סידור, בזמן שהוא עושה את כל העניינים שלו, יש לו סידור, אז זה הכל בסדר, אז מי שמתלונן זה הילד שבצפון, שאומר, אתם שמה, לא, כן, אז אנחנו לא מקפחים אותו, לא מקפחים אותו. איפה אני רואה אותך, את יודעת, הרי אם הייתי שואלת אותך לפני חמש שנים, או שלוש שנים, איפה אני רואה אותך עוד חמש שנים, אז היא אמרת, עזבי אותי, זהו, אני סיימתי את הפוליטיקה, אני לא רוצה, אני לא זה, cut ל... את אה, בתוך הפוליטיקה, חוזרת, <חוזרת> לפוליטיקה, אה, מתמודדת, מפסידה, מרגישה שזה ההפסד הכי גדול שלך. אין ספק. ואם אני מסתכלת עכשיו, אני אומרת לך, זהבה, עוד חמש שנים, איפה את? <laughs> תראי, אני אומרת, כנראה שהקלישה הזאת שאומרת, את יכולה לצאת מהפוליטיקה, ואת לא יכולה להוציא את הפוליטיקה ממך, היא כנראה נכונה, לפחות לגביי. את יודעת מה? כתבו אותה עליי. אני לא רואה את עצמי מתמודדת שוב. אני לא חושבת שזה נכון, אני חושבת שצריך ל... לי... ואני חושבת שגם מסתכלת על המחאה, צומח דור חדש, מדהים, אינטליגנטי, אנרגטי. אני חושבת שאנשים חדשים צריכים לעשות את הפעילות הפוליטית בפועל, אבל אני רואה את עצמי מאוד מעורבת. כל דבר שקורה אכפת לי. אני בזולת, אנחנו מנסים להשפיע גם על השיח הציבורי וגם על השיח הפוליטי, לקדם מדיניות של שוויון וזכויות אדם. אז אני בסביבה של הפוליטיקה, אני לא הולכת משם. להגיד לך משהו? אני גם לא מכירה משהו אחר. זה חלק, זה, זה חלק מהחיים שלי. זה שאני עושה עוד דברים עכשיו, אני גם נהנית. אני עושה פילטיס, יש לי נכדים, אין דבר יותר מהנה מזה. אבל אני שם. אבל האם אני אהיה משתתפת מפלגתית? התשובה היא לא. האם אני בזירה הציבורית-פוליטית? התשובה היא כן. נשיאת המדינה? לא, נראה לך מישהו יבחר שמאני. <laughs> אין לי אומרות כאלה. לא עבר לי בראש מעולם. למה? מהעולם. כל עוד את מחוץ כאילו למשחק أو, הפוליטי. כדי להיות נשיאה, כדי להיות, נשיא, כדי להיות נשיאה, את צריכה את המערכת הפוליטית. לא יקרה. לא יקרה. באמת? אפשר להגיד שאת לא אהודה לא, לא ברמה האישית. זה ו... לא עניין ו... של אהודה. תראי, כדי להיות נשיא או נשיאה, את צריכה להיות בן אדם בקונצנזוס. זה לא עניין של אהודה, את צריכה להיות בקונצנזוס. ככה זה היום לצערי במדינת ישראל. צריכה להיות בקונצנזוס, קונצנזוס ימין היום אפילו, הייתי אומרת קונצנזוס ימין. אז... בוז'י הוא קונצנדוס ימי? לא, אבל בוז'י באמת, הייתי אומרת, בחוכמתו הרבה, ידע להביא הרבה מאוד קצוות ביחד, בגלל הקשרים שלו עם החרדים ועם כולם. לא במקרה הוא נבחר לזה. הוא גם שמר על נתניהו מאוחדת, שזה היה מאוד חשוב. זה היה כאילו כאמירה שלי. כן. האמת שאני חושבת שבוז'י... התכונן לזה, ועשה את זה ביג טיים, באמת. אני באמת אומרת, זה לזכותו, זה אני אומרת לזכותו. אולי הוא עושה את הדרך ההפוכה, מי יודע. אני לסיוב, לא מוציאה ואז... euh... לא את זה מכלל אפשרות. כן, אני חושבת שגם הוא לא מוציא את זה מקרה איפה <אפשר> ש... הגיוני. <לופק>. אז זה, זה יפתח לנו שיחה פוליטית נכון, אחרת לגמרי. נכון, äh, נכון. זהבה גלאון, היה לי לעונג... איזה כיף, <אז> לוסי, גם לי, <אז> תודה שהזמנת. 45 דקות עברו כאילו... וואו. התחלנו לדבר לפני שתי דקות. וואו, לא <אז> הגשתי, תודה רבה, וואו. השיחה <אז> המרתקת <אז> הזאת, תודה רבה. תודה, תודה רבה. איזה כיף שחווינו אותך כפוליטיקאית בקדן אחר. Okay. הגענו לסיום התוכנית, מדי שבוע אנחנו מאחר... מארחים כאן בשיחה אישית דמויות מגוונות מהחברה הישראלית. עד הפעם הבאה, הלוואי על כולנו להיות מעצבני כמו זהבה oh. גלאון, או על כל הפוליטיקאים לפחות להיות מעצבני uh -huh. כמו זהבה גלאון. תודה רבה. <תודה> <תודה>